אברהם, כתבה ריקי זקן. בין הפרט לאחי דקל נולד אברהם, לאביו הפסל, תרח. אבא שלו הבריח אותו, כי אמרו שהוא יגדל ויעשה צרות צרורות. ואברהם גדל ושאל שאלות. עבר 10 ניסיונות, ובכולם עמד בגבורה. אברהם גדל והביט בפלאי הבריאה, והיה סקרן. ניגש אל אביו, חיפש תשובה בכיסיו. ותרח הצפיע על פסליו, זה הפסל ברא את כל מה שסביבך. אך אברהם הרים גבה, לא יכול להיות שזה ברא את העולם. חוקי הטבע לטובתנו, יש סדר, יש חוקים מאוד ברורים. אברהם חיפש את אלוקים. אברהם רצה למצוא את מי שחקק את החוקים. זהו רק כוח עליון, אחרת לא יכול להיות. אברהם הבין שבעיניים שלנו אנחנו לא יכולים לראות את הכוח הזה. אנחנו מוגבלים בראייה.